איך הוא שר אם לא לי ודאי לך תקשיב עכשיו איך הוא שר אם לא לי ודאי לך הנה מרות של אורות קווים ושוב נדלקים אורות נפרדים מאורות ואנחנו עוד לא נפרדים אורות נפרדים מאורות ואנחנו עוד לא נפרדים גופך שותק לי הלילה וגם גופי התרוקן זה כליל והם גם מספיקים. אני סמדר קאופמן, אני יועצת טכנית בגעש. בגעש נמצא מרכז בנייה ישראלי שבו יש את ביתן התצוגה שלנו. מה שאני עושה, אני יושבת פה ופוגשת בונים ובונות ומשפצים ומשפצות ועוזרת להם לתכנן את הפתחים שלהם עם הפרופילים המפורסמים של כליל. מי הקהל יעד שמגיע לכאן? כל אחד שבונה משפץ או רק משעמם לו. מה אנחנו רואים פה בתצוגה? יש לנו פה דוגמאות של חלק מהפרופילים, חלונות, דלתות, כמובן המג'יק כליל המפורסם שכולם מאז פרסומת הטרמפולינה כולם באים לשאול עליו. צריך לעמוד איך זה עובד. גופך שותק לי הלילה וגם גופי התרוקן אנחנו יושבים פה בפגישות מתואמות מראש. כמובן שאנשים עוברים ושואלים שאלות אם יש לי זמן אני עונה להם, אם לא אני רושמת אותם ואחרי זה מתבקש. לקח לי ומנגן לוקח לי לפי התוכניות בונים להם מפרט טכני של חלונות והדלתות בבית. וככה לסיום, ברכה ל-60 שנות כליל. שיהיו לפחות עוד 60 שנים, טובות לא פחות. כל הכבוד, תודה. ומנגן הנה פתחתי חלון אל העולם המואר תקשיב עכשיו איך הוא שר אם לא לי ודאי לך תקשיב עכשיו איך הוא שר